התחרות הייתה מעניינת מאוד, הרבה מחליקות ברמה גבוהה, הרבה התקדמות מתחרות הקודמת שהייתה לפני חודש, ואנחנו מתכוננים עכשיו לתחרויות בינלאומיות, הרמה היא מאוד טובה. המחליקות עומדות בסטנדרטים הבינלאומיים? הקטגוריות הבוגרות, אנחנו ממש נמצאים ברמה הבינלאומית. מה הקריטריונים לשיפוט? השיפוט בנויה על הביצוע של התרגילים, גם בחלק הטכני וגם החלק של הראווה. אוקיי, אז איך זה לזכות מקום ראשון? מרגש מאוד, מאוד שמחה, מאוד מרוצה. פחות בגלל המקום, יותר בגלל הביצוע. אני לא יכולה להגיד שהביצוע היה מושלם, אבל אני יכולה להגיד 100% שנלחמתי על כל דבר ודבר, ואני מאוד גאה בעצמי על זה. מה ההישג הכי גדול שהיה לך? מקום שני באליפות איטליה הפתוחה. מה השאיפה שלך? השאיפה שלי זה להיות אלופת עולם, אלופת אירופה. את גם רוקדת? כן, אני רקדתי עד כיתה י"ב במגמת מחול. אין משהו שמשתווה פה לעולם הזה של הגלגיליות, כי אצלי זה מספר אחת. איך זה להיות בת קרטיסטית? זה המתנה הכי טובה שבחורה יכולה לקבל, גם הגנה עצמית. קארטה זה ספורט שהוא מאוד מפתח חשיבה, ודווקא בבנות זה הכי מעניין לראות את הקרבות. ותאמרי לי, איך החברות שלך מקבלות את זה? יורדים עליי, וכאילו משחקים אותה שהם מפחדים, אבל בסופו של דבר מורידים לי את הכובע, שיש בחורה שבקארטה. כמה זמן את מקדישה למקצוע בשבוע? כל יום, שעה וחצי, שעתיים. ומה השאיפות שלך? שיום אחד נצליח להביא את הקארטה לאולימפיאדה, ומשם נראה לעולם מה זה קארטה. כמה זמן את מקדישה לקארטה בשבוע? 4 ימים, משהו כזה. ואיך החברים והחברות מגיבים לזה? הם מגיבים לזה בסדר גמור, והם יודעים שמי שמתעסק איתי זה לא טוב. יש לנו פה מספר אלופי ישראל, יש לנו פה חבר'ה מירדן, ברמה ממש ממש טובה. ענף הקארטה הוא ענף מאוד פופולרי בעולם. מה הסיכויים שהוא ישתלב במסגרת האולימפית? הוא אמור להיכנס לפני כשנתיים וחצי. ברגע האחרון משום מה הוא יצא ונכנס לרוגבי. אבל קיבלתי כבר מידע שעומד להיכנס אכן לאולימפיאדה. הוא אחד הענפים הפופולריים ביותר בעולם. אין מקום בעולם שלא עושים בו קארטה בכל, גם בישראל. וישראל, בדירוג העולמי, היא נמצאת במקום טוב מבחינת הרמה הספורטיבית? לא אספר סיפורים, עדיין לא. יש לנו מדליות אירופאיות, אבל זה לא מספיק. ענף כבר קיים יותר מ-12 שנים. התחלנו בקטנה, היו כמה קבוצות של ילדים שבעצם גדלו. בסופו של דבר הגיעו למועדונים, כמו שבעצם צריך להיות בספורט. והיום באיגוד גלגליות רשומות כבר 11 מועדונים. והמון קבוצות, שבכל מועדון בעצם יש לא פחות מ-4 או 5 קבוצות. יש לנו כבר ליגה מסודרת בארץ. מערכים אתכם יפה כאן באילת? כבר 6 שנים אנחנו פה. ובעצם כל מה שדורשים תמיד מקבלים, והכל עובר בהצלחה. אני רואה את ההתפתחות שלהם מדי שנה ושנה, הגידול במספר המשתתפים מדי שנה ושנה, ספורטאים מחול, וזה עוד נדבך מדהים בדרכנו לכבוש את הפסגה הספורטיבית של מדינת ישראל. אז מה נאחל לאיילת? אני מאחל לאיילת שתמשיך לגדול ולצמוח ולראות עוד ועוד ספורטאים משתתפים בפעילות הזו ולראות עוד ועוד ספורטאים המגיעים לאילת מחול. אנחנו רואים היום כ-200, אני מאוד מאוד מקווה שנגיע ל-1,000, לא עוד הרבה זמן.